החיים שלי. כמה מרגש לי הרגע הזה. כמה אני אוהבת להקשיב לך שר ומזמזם, וממש נהניתי להזין מהחדר שלי לחזרות שלך לתפילה. הרבה יותר מרגש לי ולנו, בעיקר אחרי מה שעברת בחודש האחרון. יודעת שגם אתה מתחבר לזה. בשנייה לפני שירדימו אותך בניתוח, אמרת לי, אמא, לכי תקראי בספר שלך, והתכוונת לתהילים. בשתי ניתוחים כאילו, היה באמת שאת הכי עזרת לי שם, ולקום כאילו כל בוקר ולאכול איתך בארומה היה הכי כיף, וגם לצאת משם עד שאת. יפה שלי, שמחה שאנחנו פה חגיגים עם האהובים לנו ביותר, שהיו איתנו ולצידנו ברגעים הכי מפחידים. גאה בך וגאה עוד יותר להיות אמא שלך. תמיד פה, אמא. תודה, אין לי. אני אלוף העולם בלהדחיק כל מה שמפחיד אותי, כל מה שמלחיץ אני משתיק. אני אלוף העולם בלהיות קודם את עצמי, אחר כך בבמה וברחוב, הכי קשה לתת למי שהוא קרוב. אני אלוף העולם בלא להיות, בלא לפתור לך את הבעיות, אפילו התמונות שבקירות זה לא אני תליתי, אני אחראי רק על המנגינות. אני אלוף העולם בלי פה ולקור, כמו גדול, אדירי, כמו זכור. אני נשרף אבל בוחר בכל יום להמשיך לחיות. אני שמח ומצלח ושתמיד יישאר אורות שוב שלנו, שהקדוש ברוך הוא ישמור אותך מכל משמר, איך בסוף אחרי ההפסדים הניצחון הרבה יותר מתוק. אני אלוף העולם. אני אלוף העולם בלהצדיק חולשות ותאוות, היצרון הקר ותיק מקליק אותי כתיק שלא מחזיק בתיק. אבל תראי, יום אחד אהיה צדיק עמוק בפנים, כל מה שיש לי לא מספיק. בעליל, אני עכבר קטן והחיים חליל, נופל לבור כי לא מצליח להבדיל בין טוב לרע ולאן כל זה מוביל. את משדרת עסקים כרגיל, אבל תכף ייגמר לנו הפתיל. אני אלוף העולם בליפול. נכד מקסים שלי, סבא שלך מת עליך, אתה באמת אני אוהב אותך, וכל מה שאני מאחל אם רק שיהיה לך תקשיב את כל החלומות שלך, כל מה שאתה רוצה להפוך את אמא שלך גאה כל יום שאתה מחייך וקם בבוקר ומצחיק את כולנו, ואוהב אותך. אחד האדם הכי טובים שאני מכיר. תרימו לו! העולם בלפצות, להתנצל ולרצות, לחתול, להתנקות, לחסות. כל עמודי חצר סביב מחושק עם כסף, בבא ויהם כסף ועניהם נחושק. אני אלוף העולם בליפול ולקום, כמו גדול עתירי, כמו אוף חול, אני נשרף אבל בוחר בכל יום להמשיך. ברוך שפטרני מעולו של זה. אני אוהבת אותך ממש. וזהו, זכיתי שאתה אח שלי. להתנצל ולרצות, לחתול, להתנקות, לחשוף, להתכסות. תגידי איך כותבים שירים עם אלף ציפיות, מיליוני צפיות.